שלום וברכה. חשבתי שאולי לקראת תשעה באב אנחנו נלמד מה זה שנאת חינם. זה כל כך הרבה מדברים על זה, כל כך הרבה דברים כתובים על שנאת חינם, אז ננסה להבין מה המשמעות של שנאת חינם. אז נתחיל ככה. יש פשוט כמה רמות של הבנה, אז לכן נתחיל מרמה יותר פשוטה. יש יש כמה דרכים להתייחס לרע. לנשים רעים, לאנשים שאנחנו נמצאים איתם במתח. אפשר, נגיד, אולי בואי נחשוב על הדוגמה כזאת, אנחנו וחילונים, או אנחנו שמאלנים, אנחנו וחרדים, וכל מיני כאילו קבוצות, כן? איך אנחנו מתייחסים לאויבים כביכול שלנו? אויבים הרוחניים, אויבים האידיאולוגיים וכו'. אז אפשר להגיד, טוב, אנחנו שונאים אותם, לא רוצים לראות אותם, מנדים אותם, מתנגדים אליהם, רוצים שהם לא יהיו וכולי. זה יחס פשוט, שזה לא צריך ללמוד על זה הרבה. יש מדרגה יותר גבוהה. מדרגה יותר גבוהה זה להבין שיש משהו טוב גם אצלם. ואנחנו רוצים לקחת מהם דברים טובים, ויש דברים כאלה שאנחנו לא יכולים כל כך לקחת, אז אנחנו משלימים אחד את השני. למשל, אחינו החילונים, או אפילו יותר, אחינו השמאלנים. מה יש להם משהו שאין לנו? והתשובה ברורה, נכון? ישנם דברים טובים אצל שמאלנים, מה שאין לנו. למשל, דאגה על פינגווינים באנטרקטיקה, יש פינגווינים מלכותיים, באמת ככה נקרא, מלכותי, שהם עומדים בסימן הכחדה. יש סיכוי שיכחדו מן העולם. אכפת לכם מהפינגווינים? לא כל כך. למה לא אכפת לכם? לא בגלל שאתם לא אכפת לכם מפינגווינים, פשוט יש לכם בעיות אחרות, דאגות אחרות. אז אתם עסוקים בבעיות הללו. אבל באידיאל, טוב שיש מישהו שאכפת לו מהכחדת פינגווינים? ברור שטוב. מי זה יהיה? אני לא, כי אני עסוק. אז מי זה יהיה? אחי השמאלני. למה אנחנו לא? זה בסדר. יש לזה סיבות. או על ילד פלסטיני בעזה, בטול קרם, בכל זה. אכפת לנו? לי לא, אלן כן זה בן שרה, כן שם, אחמד בן שרה. אבל באופן פשוט, לא כל כך אכפת לי ממנו. זה אכפת, פחות מילד בסטוקהולם. אבל צריך שיהיה אכפת. אבל הוא רשע ואבא שלו בלב, הוא יגדל, יהיה מחבל. כשיגדל נהרוג אותו, אבל בינתיים, עד שהוא מחבל. אכפת לי, אני רוצה שיהיה טוב לילד הזה. מי יעשה את זה? רק אחינו השמאלנים. אבל למה אכפת לו מילד בטול קרם יותר מאשר ילד בבית שען? וזה לא בסדר, וזה לא בסדר, נכון? צריך שאכפת לו מילד בבית שען יותר מילד בטול קרם, נכון, אבל לא אכפת לו. ולי אכפת מילד בבית שען. אבל גם בטול קרם. מי יעשה את זה? בשביל זה
יש לנו אחינו השמאלנים. ויש להם הרבה דברים רעים. אבל יש הרבה דברים טובים. ואותם הדברים טובים, זה לא נמחק. כמו שאדם שהוא נתן צדקה וחילל שבת, אז יש לו בוט, בס, על מתן צדקה, יש לו שכר, לא בשבת כמובן, כן? נתן, אתה יודע, מישהו שם, עזר למין, הניח תפילין ואחר כך ולמחרת חילל שבת, או יודע, עוד משהו. יש לו שכר, ודאי שיש. אחת לא מוחק את השני. אז אם כך, אז יש כאלה מצוות שאני לא יכול לקיים אותם, והחי השמאלנים יכולים. ויש עוד הרבה דברים אחרים. זה לא רק פינגווינים ולא רק פטולקרים, יש המון דברים אחרים שיש יתרונות ויש דברים חשובים וטובים מאוד שיש אצלו. מישהו שאנחנו כאילו איתם נגד. זאת זה מדרגה שנייה. כן, מדרגה ראשונה, אנחנו שונאים, נלחמים, לא רוצים. מדרגה שנייה, אנחנו מבינים שיש להם ערך יותר ממה שיש לנו בבחינות מסוימות. אבל יש מדרגה שלישית שהיא עוד יותר עליונה. מדרגה שלישית היא אומרת שלא רק שהוא משלים אותי, אלא בזה שהוא מתנגד לי, שהוא נלחם נגדי, זה הצד החיובי שיש בו. מה הצד החיובי שהוא נלחם בי? שאם הוא לא היה נלחם בי, אז מה היה קורה לי? מה אני, המיוחדות שלי הייתה משתלטת על כל המדינה, והייתה פשוט מוחקת את המדינה. נגיד, בוא נחשוב, ניתן דוגמה. תארו לעצמכם שמדינת ישראל כולה הייתה הופכת להיות, נגיד, סגנון מאה שערים. אתם מבינים שיש הרבה דברים שהיינו מפסידים אותם. לא רק צבא, כלכלה, פיתוח טכנולוגי, וחברת להגנת הטבע, ועוד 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 ועוד. זאת אומרת, כל המדינה הייתה נראית כמו מאה שערים, או כמו, לא היה כל כך הרבה ירק, עצים, או דברים אחרים, כי במקום להשקיע כסף בפיתוח גנים, היו נותנים את הכסף הזה לאברכים בכולל. כן, כן, אבל כנראה יש כאלה תכונות, דברים שבכלל לא היו. יודע, ספורט, כנראה לא היו שם, שם אולימפיאדות, משהו כזה. כן, כן, ספורט זה חשוב, זה טוב. לא, צורה הזאת היא לא טובה, אבל ספורט זה דבר חשוב, טוב. כנראה שלא כל כך. לא הייתה תזמורת פילהרמונית בין הטובים בעולם, במדינת ישראל. אתם יודעים שיש לנו מדינת תזמורת פילהרמונית שייסד אותה בעצם. טוב, לא ייסד, אבל הכי הרבה זמן היה ככה, ניצח על זה מישהו בשם זובי מטה, והוא הביא את
תזמורת פילהרמונית לאחד מחמישה הכי טובים בעולם. כן, היו קליזמרים, אבל פילהרמונית כנראה שלא. יש עוד כמה דברים שלא. האם זה אידיאל? נו, מה? כן, גם אם כולם היו דתיים לאומיים, אז כמו שאמרתי קודם, זה לא היה, לא היו כל כך מתעסקים עם עם ילד בטולקרם. אני חושב שכנראה לא היה טולקרם. לא, אני לא אומר רע טוב, אני אומר עובדה, פשוט... כן, יש, כן, שכולם יהיו דתיים, יש עניין כזה. אבל אני חושב שכולם היו צריכים לעבור טרנספורמציה. זאת אומרת, וחלק מהתהליך הזה של חזרה בתשובה, זה הופעה של ציבור דתי-לאומי. לכן אני מאוד, אני מסכים, זה משהו מיוחד במינו. אבל אתם מבינים, אם תיקחו עכשיו אחורה 100 שנה, שאין ציבור דתי-לאומי, ויש רק חילונים או חרדים, אז באידיאל צריך להיות שגם אלו וגם אלו יעברו שינוי מהותי בעניינם, שהחרדים יהיו מספיק פתוחים ומספיק מתעניינים ומספיק טולרנטים ורחבי אופקים, והחילונים יחזרו בתשובה, אבל גם זה חזרה בתשובה, זה שהם נהיו רחבי אופקים. זו חזרה בתשובה. וללמוד תורה היה ברמה אחרת לגמרי. ללמוד... העולם החרדי היה חייב לעבור שינוי, ויהיה, ויעבור, אין ספק. הוא כבר עובר עכשיו. שינוי, לא כמו ש... אני מתאר לעצמי שלפני 100 שנה, ובעוד 100 שנה, שינויים יהיו עצומים, גם אצל חרדים, וגם אצל דתיים, וגם אצל חילונים. אחינו החילונים, ברור שיום אחד יחזרו בתשובה, וגם יהיו יותר רוחניים, יותר עמוקים, יותר פתוחים, להבין שלא רק שם אנתרופולוגיה של שמנים זה דבר בעל ערך, אלא גם אנתרופולוגיה של... של העם שלך הוא גם בעל ערך, וכו' וכו'. כולם צריכים לחזור בתשובה, כולם צריכים להתקן. אבל אני עכשיו מדבר לא על השלמה הדדית, זה מדרגה שנייה, אני עכשיו מדבר על במדרגה השלישית. שבמדרגה השלישית, אתה מבין שצריך להיות מישהו שהוא מתנגד לך. כי אם... כוח שלך הוא כוח היחידי שפועל בעולם, הוא תמיד יהיה חלש. כי, ויש לו סכנה שהוא ישתלט על כולם. אז זהו, אתה לא תעשה זה אצלך, כי אתה עסוק. בעניין אחר, אתה עסוק בכלכלה ובצבא ובלימוד תורה. זה מה שמאפיין דתי, את כוח, נגיד, דתי-לאומי. שמה שאכפת להם זה הישרדות של עם ישראל היום והתפתחות הרוחנית שלו. אבל באותה תזמורת פילהרמונית שהזכרתי, אין דתיים לאומיים, לא נמצאים שם. אולי יש פה ושם כמה כיפות, אבל בגדול, אין. אין תיאטרון היום, תיאטרון דתי. לא קיים. כל החלק התרבותי
פשוט לא קיים. למה? לא בגלל שאין תקציבים. יש תקציבים בשפע. הם רוצים להשקיע תקציבים בדברים אחרים. לא רק נגיד בלימוד תורה כמו אצל חרדים, אצל דתיים לאומיים, הם משקיעים את זה בפיתוח ארץ ישראל, ביישובים, בהקמת היישובים, וזה דבר חשובים, טובים. אבל אם רק יהיה זה, אז מדינה תהיה מדינת מין כזה מחנה צבאי. איך ייראה העולם, מדינת ישראל, אם דתיים לאומיים ישלטו בה? זה יהיה כמו מחנה צבאי. לא, כמו שמעתי, לא יהיו, לא תזמורת ולא... מה? איפה? מכון לתיאטרון? איפה אתה ראית מכון לתיאטרון? אוקיי, בסדר. אז למה? למה לא באותה רמה? למה אין לנו... מה? אין את כל האנשים שיכולו לעשות את זה. מה אתה צריך כמות? מספיק 10 מרימים לך את התיאטרון. לא צריך הרבה. 10? למה אין? היום, אין. וגם מה שיש, זה תמיד סוג ב'. תשימו לב, נגיד, יש תוכנית טלוויזיה. יש תחנת טלוויזיה. לא מזמן קם. עד לא מזמן לא היה דבר כזה. אבל נגיד, קמו, הקימו תחנת טלוויזיה. מבחינה מקצועית, רמה יותר נמוכה. או אותו דבר גם, עיתונות דתית, כל תחום שלא תיקחו דתיים הם בסוג ב'. לא משנה מה. גם ספורט, יש מכביאדה, זאת אומרת, יש כזה, יש מכביאדה, נכון? ויש אליצור. אז כשספורטאי רץ, אז יש הישגים שלו, הם פחות טובים מאשר אצל אחרים, אצל אחינו החילונים. למה? הוא רץ עם כיפה, זה יותר כבד לו שם, זה... בדיוק על זה אני מדבר, בדיוק, נכון. אני לא אומר שזה אידיאלי, אני רק אומר שאם יש חברה אחד, לא משנה מה היא, שמשתלט על הכל, אז המדינה נופלת בהרבה בחינות, מבחינה רוחנית, מבחינה, לא רק מבחינה תרבותית או מדעית, או צבאית, ספורטיבית וכל זה, מבחינה רוחנית גם נופלת. תיקח רק שנייה, קח את הדתיים, דתיים לאומיים בלי חרדים, רק רמה של לימוד תורה, של דתי לאומי. אז יש כאלה שהם וואו, כאילו, אבל בגדול, במסה שלהם. אין מה להשוות, חרדים הרבה יותר טובים בלימוד תורה. גם במספר, גם בהשקידה, השקעה של זמן לזה. כמה כמויות, כן, כמו ששם מישהו עשה סיור כזה לבחורי מכינה קדם צבאית אחת. אז הוא הביא אותם ב3 בלילה לישיבת מיר. והראה להם בית מדרש מלא אנשים. זה קשה למצוא מקום אחר. וגם ידע שלהם, הם יודעים טוב, לומדים טוב. אז תורה תהיה גם ברמה נמוכה יותר.
בין כל תחום יהיה בינוני. מה? מה? מה זה שלם? שלא טוב, לא בלימוד תורה, לא בספורט, לא באומנות, לא בזה, זה יותר שלם. נכון, אמצע זה נקרא בינוני, שהוא, למה זה יותר שלם, שאתה לא מבין, לא יודע טוב, לא מבין טוב בארוך לנר, או ברבנו חננל, או ברשבם, בריטווה, מה יותר טוב בזה שאתה לא יודע? אני מסכים, רק, נכון, אני... או, יפה, יפה, על זה בדיוק אני מדבר, שזה קיצון וזה קיצון וזה קיצון, לא טוב שיש קיצון, נכון, זה בדיוק מה שאני אומר, נכון? אין ציבור כזה שאתה אומר, אם הם יהיו, כולם יהיו כמוהם, זה אידיאל, אין. לכן, טוב שיש מישהו שהוא מתנגד לנו, שעוצר אותנו, שם לנו גבולות, אומר, אתה, מה שאתה, לא אידיאל. לכן תשימו לב שכל הזמן בעם ישראל יש תמיד מחלוקות. זה לכתחילה, זה לא בדיעבד. זה שיש ספרדים ואשכנזים ויש שיטות של פסיקות מתנגדות ויש חסידים ומתנגדים וכל זה, זה לכתחילה. זה ככה אמור להיות. לא טוב שכולם יהיו חסידים. כמו שלא טוב שכולם יהיו מתנגדים, או כמו כל זה. זה כן, זה ככה אמירה, זו אמירה של גמרא שלא, שבעצם לא שימשו את רבותיהם בצורה מלאה. אבל זו שאלה מאוד מאוד גדולה, זה לא פשוט. אם לא היו מחלוקות בין בית שמאי ובית הלל, לא היה לנו רבי יהודה הנשיא. היית מוותר עליו, לא הייתה לנו משנה. ולא רבי עקיבא. ולא רבי עקיבא העגר, ולא נפש החיים. אז בעיניך זה בדיעבד, רק בגלל שאינם שימשו את תלמידיהם, את רבותיהם בצורה שונה, זהו? אז עכשיו, רגע, just a moment. אז כל התורה זה הכל בדיעבד? בדיעבד. כולל שניהם יכול, יפה, יפה, אבל, זה, אבל מה שיש היום, כל התורה מאז הלל ושמי, עד ימינו, רוב תורת ישראל, כל שס, כל השס, הכל, זה בדיעבד. בוא נלך עוד קצת אחורה. ומה עם חטא אדם הראשון? אם לא היה חוטא, אז לא היה לנו לא משה רבינו, ולא אגרא, ולא אף אחד. אז אנחנו היינו מעדיפים את זה? זה אידיאל? לא בעולם הזה, אני שואל על אז מה, לדעתכם בעצם כל המציאות, כל העולם, הכל, זה בעצם בדיעבד. אז לא, אז... רגע, אז אתם אומרים כן, אז אני רוצה להגיד לכם, רב קוק לא בדיעבד, הוא לכתחילה. וכל העולם, כל התורה, כל המציאות, זה לכתחילה. אז למה, רק שנייה, אתם מבינים? אתם כמו, זה כמו אותם המלאכי השרת, שקדוש ברוך הוא אומר, לברוא את האדם? אומרים, לא. אומרים, מה עשה? הוא יעשה כך וכך. לא, אל תברא. אתם זוכרים מה ההמשך? שם אצבע קטנה ביניהם ושרפם.
ברק עד שנייה, שאל את השאלה, ואמרו אותו דבר, שם אצבע ושרפם. וכת שלישית אמרו, ואלה השתיים הראשונים שאמרו את זה, מה היה גורליו? אז כל עולם שלך, עשה כרצונך. ואנחנו ודאי חיים בעולם שהוא, ברוך השם, עולם בדיעבד. כי אם הוא היה לכתחילה, אז גם השיעור הזה לא היה קיים. אנחנו לא חיים בדיעבד. אצלנו דיעבד הוא לכתחילה. וחטא העגל וחוסר כניסה לארץ ישראל, חטא מרגלים, כל החטאים, הכל, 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 הכל. הכל הוא בדיעבד. שאם לא היה, אז לא היה עולם. זה סימן שזה לכתחילה. מה, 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 מה? לא היה אמור אחרת. מה? לא היה עולם. זאת אומרת, תראו, זה כמו שהמדרש הראשון אומר שם, אחד הראשונים, אומר, ביקש הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם במידת הדין. ראה שאין עולם יכול להתקיים. זאת אומרת, ככה זה מתחיל לעולם, שהוא בדיעבד. אני לא בעיה, אני פשוט תוצאות, שאצבע קטנה, זה יותר מדי, זה בעיה גדולה. הבעיה שישרפו אותנו. אם אנחנו נאמר את זה. נכון. נכון. כן, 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 כן. נכון, נכון. לא, לא, לא. אני אגיד לך מה צריך להגיד. תגיד, אני מאוד נלחם נגד האג'נדות שמאלוניות, ומאוד לא רוצה מה שיש טוב. אני עושה הכל כדי שזה לא יהיה. אבל אני רק זוכר שהצד השני הוא לא אויב. הוא לא, עדיף שהוא לא יהיה. עדיף שלא יהיו לנו שמאלנים. אז התשובה היא לא. לא עדיף. עדיף שיהיה, ואני אלחם נגדם. ואני בעזרת השם, שנייה, ואני בעזרת השם, יחזיר אותם בתשובה, וילמד אותם, ויגיד, וגם יגיד שהם אחי החילונים. אחי, וזה אני לא מסכים. רגע, רגע, אתה רוצה להגיד משהו? תמיד יהיה כוח אחר, לא יהיה חילוני, יהיה כוח אחר שהוא, זאת אומרת, ישנם, אני מבין מה שאתה שואל, ישנם כוחות בסיסיים במציאות. אז אותם הכוחות הבסיסיים, הם פעם מתגלים בתור מתייבנים, או פעם בתור ערב רב, או פעם בתור שמאלנים. הכוחות תמיד יישארו. באידיאל, בסופו של דבר, במציאות הכי הכי נשגבה, יש רע. איך יודעים את זה? מישעיהו. שהוא מספר שם שיש, איך הפסוק הולך שם של גר וזאב עם כבש וכל זה, וישעשע יונק על חור פתן, ועל מאורע צפעוני, גמול ידו הדה. מה זה פטן? נחש. יש חור, פטן. זאת אומרת, הוא הכניס יד שלו בתוך החור של נחש. זאת אומרת, יהיה נחש ויהיה צפעוני. באידיאל, כשכבר גר זאב עם כבש, ודוב עם ארי, וזה שם, ופש שם, שור עם ארי, ירבץ וכל זה, עדיין יהיה רע. אז כל השאלה, מה היחס שלנו לזה? כן, כן, אני מבין. מי אמר ריש לקיש? לא, לא הפסוק הזה, על הנחש הקדמוני.
אז ריש לקיש אומר, הוא יצר הרע, הוא מלאך המוות, הוא נחש. אבל כתוב שקדוש ברוך הוא עושה רע. יוצר אור ורא חושך, עושה שלום ורא את הרע. מה? בסדר, אני בעד, בעד זה אני רק אומר שרע זה דבר אידיאלי, לכתחילה. הוא חלק... כן, שיהיה בעולם. שיהיה בעולם רע. זאת אומרת, שיהיה רע כזה כמו נחש, שהוא לא יקיש. זאת אומרת, שילד הכניס שם זה, והוא לא יפגע בו. אבל רע קיים. באידיאל יש רע. רק אנחנו נלמד איך להתמודד איתו, איך להיזהר ממנו, מה נעשה עם הציפוני וכו', כן? וככה זה גם היה רע לפני חטא אדם הראשון. או יפה, שאלה, נכון, שאלה מצוינת. שמעת מה שהוא שואל? במה מתבטא רע אם הוא לא מקיש, אז מה רע בו? האופציה של רע, האפשרות לרע, שאתה מדע, שאתה מכניס יד לתוך החור של קוברה. מה? שבא בן אדם? גם בן אדם במהותו, הוא רק יש לו אופציה לחטוא. כן, נכון. נכון, בחירה חופשית, נכון. אתם יודעים? רע הוא לכתחילה, הוא לא בדיעבד. איך יודעים את זה? מה? נכון, יפה, נכון, כבר דיברנו על זה פעם, נכון, אבל יש עוד משהו. בבריאת העולם, לפני הכל, הקדוש ברוך הוא שם עץ בתוך הגן, נכון? שהוא עץ דעת טוב ורע. סימן שרע הוא חלק אינטגרלי של טוב. אפשרות שיהיה חטא, יהיה אדם יחטא ויעשה משהו רע. כן, אז זה מאפשר בחירה חופשית, כאילו. זה לא טוב שיש רע, כאילו, לעשות רע, אבל זה שיש אפשרות לרע, זה חלק מאידיאל. כן. כן. זה כמו צדיק גמור. לא. יהיו כאלה, אז בעזרת השם יחזרו בתשובה ויתקנו, אבל יש מציאות באידיאל כזאת שצדיק גמור, הוא לא עושה רע. אז מה עושה אותו להיות צדיק גמור? שיכול לעשות רע. אבל אם הוא לא יכל, אז הוא לא צדיק גמור. אלא מי הוא? כבשה. נכון. בחירה חופשית היא חלק בלתי נפרד ממהות האדם. בלי בחירה חופשית אין משמעות לעולם, אין משמעות לאדם, אין כלום. כן, נכון. לא, אני מבין, היא לא יורדת, היא קיימת, זה מה שמשתנה, זה רק דקות, למשל,
אם יש אדם ברמה נמוכה, אז יצר הרע שלו הוא לגנוב או לא לגנוב, אז אצלך יצר הרע לקום בבוקר לתפילה או לא. ואם אתה תקום כארי לעבוד את, לתפילה, אז יהיה לך יצר רע בדיוק הכוונה. אבל תמיד, תמיד, תמיד יהיה, ותמיד יהיה פרופורציונלי למה שאתה. ותמיד יהיה קשה, ותמיד... כן. ביחס לחברה, הכל, הכל. יש יצר רע של צדיקים, נכון? אין מצב כזה שאין בחירה חופשית. וגם לצדיקים גמורים. הם לא, אין להם יצר רע לגנוב משהו, אני יודע, או להרוג מישהו. אז יש להם משהו אחר. כן? יש לכל אחד חסרונות ויתרונות, לכל קבוצה יש כך וכך וככה. אבל הסכנה באחינו השמאלנים זה השמדת מדינת ישראל. זאת אומרת, אם אנחנו הולכים עם האג'נדה השמאלנית, בסופו של דבר, כאילו, לא שמאלנית, קיצונית, שם מישהו שהם... אני מדבר על המפלגות בתוך המדינה, כמו מרץ ומערך, הם היום קוראים לו מערך, עבודה, כן, עבודה. אז מה הם רוצים? הם רוצים שמדינה תהיה מדינה של כל אזרחיה. זאת אומרת, המצב הנוכחי, שזו מדינת היהודים, הם רוצים שזה לא יהיה. זאת אומרת, מדינה קיימת, היא תושמד. לא פיזית, לא בתאי גזים, אבל מעבר דק כזה של חתונות בין היהודים וערבים, וזה זה זה, שזה יהיה, הם רוצים להפוך את מדינה כמו אמריקה, כן? שזה יהיה כל אזרחיה. זאת אומרת, שזה לא יהיה של יהודים. אז זה דבר שהוא רע יותר גדול, מאשר שלא יהיה לנו תזמורת סימפוניה. אז יש מדרגות, בהחלט. אבל, יחד עם זה, אנחנו גם זוכרים שאנחנו צריכים אותם, כי אם הם לא יתנגדו לנו, אנחנו נשאר בפרימיטיביות שלנו. צריכים התנגדות, תחרות, צריכים משהו שהם מגבילים אותנו. ואומרים לנו, רגע, זה לא אידיאל להיות רק שם, רק בהתיישבות ורק בזה, וזה לא טוב שזה ככה וכו' וכו'. בסדר, מבינים את העיקרון. רגע, אני חושב, לפני, אני מבין שיש לך שאלה, אבל אני הייתי רוצה שאתם תראו את הדברים כתובים. בסדר? ואחר כך נעבור לשאלה. תסתכלו, מקור אחד. זה אורות התחייה, כן? זה מספר אורות. אז תהיה הכרה הזאת הולכת ומשתלמת, עד שלא די שיכיר כל אחד את הצד החיובי שיש בכל כוח, דהיינו, מה שאמרנו קודם, כן? שזה יש טוב שיש משהו בחרדים, טוב שיש משהו בחילונים, בשמאלנים, בכל... יש, כל אחד משהו טוב שיש בכל כוח. לא, זה לא די. שלא די, כן, תשימו לב, שלא די שיקיר כל אחד את צד החיובי שיש בכל כוח לדבר הגון ומקובל וראוי להשתמש בו, אלא גם, סליחה, לא, וראוי להשתמש בו גם להטבה הכללית של מזוג הרוח, וגם להטבה הפרטית, של ביסוסו של הכוח המיוחד ההוא שהוא מוצא את עצמו שרוי תחת דגלו. זאת אומרת, גם לכל כלל ישראל זה טוב שיהיו לנו
אחינו שמאלנים, וגם לנו זה טוב שיהיו אחינו שמאלנים. מה טוב? הם ילמדו, ילמדו אותנו על אקולוגיה ועל בעיות של, של התחממות הגלובלית, של כדור הארץ ועוד דברים אחרים. זה טוב לנו סך הכל. זה לא די, זה לא מספיק. זה מדרגה שנייה, תשימו לב, כן? זו מדרגה שנייה. אלא שעוד הלאה ילך, ומי זה הלאה? זה מדרגה שלישית. עד ש... שאותו, שאת התוכן החיובי אשר בצד השלילי של כל כוח וכוח, על פי המידה הנכונה, גם כן יכיר לטוב. הבנתם? זאת מדרגה שלישית. זאת אומרת שאנחנו נשמח בזה שיש משהו חיובי, בזה שיש משהו שלילי. כן. לא, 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 תשים לב, לא, תשים, הוא כותב לא משהו חיובי בשלילה, אלא, אלא, בוא נראה את המילים, תדייקו במילים, אלא שעוד הלאה ילך, עד שהתוכן החיובי אשר, אני מבין מה שאתה אומר. אתה צודק, ככה אפשר להבין מה שכתוב פה, נכון. אבל בהמשך הטקסט אתה מבין שהרב מתכוון פה לא, לא זה, אלא מתכוון בשלילה של השלילה, כאילו בשלילה עצמה. בוא נראה את זה, אבל נכון, מבחינת המילים אתה צודק. עד שהתוכן החיובי אשר בצד השלילי של כל כוח וכוח על פי המידה הנכונה גם כן יכיר לטוב, וידע שלטובתו של הכוח המיוחד שהוא יותר נוטה אליו, צריך הוא להיות מושפע באיזה מידה גם מצד השולל. הנה, אתה רואה? זה מה שכתוב. זאת אומרת, אני צריך להיות מושפע מהצד השולל, שהכוח האחר שולל את הכוח הזה, החיובי שלו הוא. על ידי זה שהוא שולל אותי, זה דבר חיובי. למה? מפני שבשלילתו הוא מעמידו, מעמיד אותי, על מידתו הראויה לו, והוא מציל אותי, מצילו, מהגירעון המסוכן של תוספת והפרזה. וזו העבודה המיוחדת מעבודות הקשות שבמקדש, הכמיצה שלא יחסר ולא יתיר. אתה רואה את מה שהסברתי? אז אני אגיד לך את זה בעל פה, כאילו, מה הכוונה? הכוונה היא שאפשר להגיד, יש משהו חיובי בשלילה שלו. אבל הוא אומר, ממשיך ואומר, מה חיובי בשלילה שלו? שהוא שולל אותי. שהוא מעמיד אותי. על המידה, על המידה, על על המסגרת, על הפרופורציות, שאני לא יפריז, שאני לא אשתלט על האומה כולה. ובאופן אידיאלי, כל הכוחות, אז הפסקה הזאת מדברת שם על שלושת הכוחות שהם מתאבקים כעת במחננו, שזה כוח האוניברסלי, כוח האורתודוקסי וכוח הלאומי, שהם צריכים להיות כל הזמן באיזון, כל הזמן ולא טוב שכוח אחת משתלט על הכל. וזהו הערך של שנאת חינם. אנחנו רגילים ששנאת חינם זה דבר רע, נכון? וזה נכון, שנאת חינם זה לא טוב. אבל מזה שיש לנו שנאת חינם כלפינו, וגם אנחנו יש שנאת חינם כלפי אחרים. יש בזה צד החיובי. זה מדרגה כבר רביעית. זה לא רק זה שאתה מבין שהוא מתנגד לזה, אלא זה שהוא שונא אותי חינם.
יש בזה צד חיובי. אומר על זה רב קוק, מקור 2. מידת שנאת חינם, גם היא צריכה להתעלות. לא תעכב את התשובה ואת הגאולה השלמה מכללות ישראל. צריכים לפתח אורות גדולים, להבין ולהשכיל שגם מפירודי הדעות יוצאת טובה כללית. ונמצא שכל מחלוקת שיש בין איש ישראל לחברו, בין קיבוץ לחברו, גם היא בונה עולמות. המחלוקת, לא שאנחנו משלימים אחד את השני, אלא עצם ההתנגדות, היא בונה עולמות, וכיוון שהכל הוא שכלול ובניין, אין צריך לדבר מרירות. כי אם להודיע את הגודל ששני הצדדים עושים, שהם יחד משכללים בניין הדעד, ומתקנים את העולם, ואז לפי ההתרחבות, הידיעה, תגדל אהבה כפי ערך של גדולת השנאה. ויגדל החיבור לפי ערך של גדולת הפירוד. טוב, לסיכום. למה זה מדרגה רביעית? במדרגה רביעית אתה מגיע עד שנאת חינם. ואז אתה מבין שבעצם אם אתה מבין זה עמוק, אז אתה מבין שאין צורך לדבר מרירות, ולהגיד מה הולך פה, והם מוכרים לנו מדינה, וזה זה, כל מיני דברים כאלה, אלא להבין שגם זה חלק מהתכנון האלוקי, וזה שהם מתנגדים ושונים אותנו לחינם, יש בזה ערך, וכמה שאתה מבין את זה יותר, ככה אתה מבין את אהבה שיש לך אליך, אליו, שהוא שונא אותך. זה מדרגה כבר יותר גבוהה של סתם שאתה מבין ערך בזה, אלא זה שאתה אוהב אותו, ולסיים מה שאנחנו מכירים, שרב קוק אומר, אם נחרבנו ונחרב עולם איתנו, על ידי שנאת חינם נשוב וניבנה, והעולם ייבנה איתנו בגלל אהבת חינם, אז מה זה אהבת חינם? אנחנו יכולים לחשוב, אהבת חינם זה כזה, קצת שמלץ כזה. כן, אני אוהב את כולם בחינם, אני אוהב את כולם, אוקיי, בסדר. זה נחמד, זה טוב, דרך אגב, אני לא נגד, אבל זה כזה, קצת, אוקיי. אבל פה הרב אומר, שאתה אוהב אותו, לא בגלל כזה של רגש, של אהבת כולם אחים, אלא בגלל שאתה מבין שאתה חייב אותו, שהוא עושה לך משהו טוב, הוא בונה את הכל. אז נכון, זה כאילו בנייה דיאלקטית כזאת, שאנחנו לא רגילים לחשוב ככה. לכן אנחנו צריכים ללמוד את רב קוק, לכן זה דבר עצום, גדול, מחשבה לא רגילה. זה לא כזה, כן, אלו ואלו, שאנחנו נשלים אחד את השני, שאנחנו ביחד, שאתה נותן שלך ואני אתן שלך, אנחנו ביחד, כל זה, לא, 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 לא. בשביל זה אני לא צריך את רב קוק, בשביל זה אני בעצמי יכול להגיד. אתה תיוותר, הוא יוותר, קצת אהבת חינם, חבר'ה. אז לא. תראו את האמירה הזאת, פח כזה. בזה שהוא שונא אותי, זה בונה אותי. בונה אותי במדינה. ומה שאני רוצה שיהיה במדינה, על ידי שנאה שלו. כן, אתה צודק, אני כמו שאמרתי לכם בהתחלה, העולם שלנו הוא בנוי בצורה בדיעבד שבלכתחילה.
נכון. זה העולם. אבל מחלוקת... כן, נכון. כן, נכון. אבל אתה יודע, כמו שאומרת הגמרא שם, שמחלוקת זה שהם... אבא ובן, כמו שהם... כמו שנאה של הורים כזה. איך הגמרא הזו אומרת? הם אפילו את הבנים שלהם בסופה. שמה שיש? תראה בסופה, שעושים... שבהתחלה הם כאילו שונאים אחד לשני, ואחר כך הם מתפייסים וסוף וזה, אבל מחלוקת אמיתית זה לא מחלוקת כזה. אתה חושב ככה, אני חושב הפוך. זה מחלוקת ששם... זה מוליד גם משהו חדש. כן, זה מוליד... הדבר החדש הזה הוא בעצם השלם. הוא שלם... בשיא העוצמה של שתי הצדדים. כן, אתה צודק, נכון. הוא שלם, אבל שלימות היא שלימות דינמית, לא סטטית. זו שלימות כזאת שהיא מבעבעת. זה לא סטטיה. כן, זה כל הזמן כזה, זה מת, זה... יש דבר כזה נקרא בפיזיקה, מושג כזה נקרא היציבות אקוויליבילית. מה זה אקוויליבילית? כשאתה שם, נגיד, עיגול כזה, ועליו אתה שם קרש, ואז זה עומד לך, נכון? זה נקרא אקוויליבילית. זאת אומרת, מכיר את זה, ראיתם את זה פעם, נכון? שאנשים עושים כזה, עושים... צינור עליו קרש, הוא כך אומר, ואחר הוא עושה עוד צינור ועוד קרש, שתיים, נכון? אז הם יכולים להגיע למצב כזה של סטטי, לא זז. כל רגע, אז זה נקרא יציבות, יציבות גמורה, מבחינה פיזיקלית זה כאילו אתה שם את זה על הרצפה, מבחינה פיזיקה, אבל אתה יודע שזה אקוויליבילי, שזה כל רגע, אז ככה זה היה. שלום.